שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון יוסף ודוד יברך לשמור ויעזור את המשפחות הנכבדות משפחת חזר ומשפחת ססון ומשפחת נביא בעבור שתרמו את הסעודה הזאת לכבודה של תורה לעילוי נשמת יעקב בן מוחמה ואליהו ולעילוי נשמת יחזקאל חיים בן רחמים ושרה ולעילוי נשמת האישה דור בת רג'ינה הקדוש ברוך הוא ימלא ברחמים עליהן ויצרור את נפשם ואת נשמתם בצרור החיים ויעמדו לגורלם לקץ הימין הן בכל בני ישראל השוכבים עמהם בכלל הרחמים והסליחות וכן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון יוסף ודוד וברך את כל הקהל הקדוש הזה ואת אדון נביא ישלח לו הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה לכן יהי רצון ונאמר אמן. אנחנו מכבדים את האדמון מבסלות בהכנסת סלב נכון? לא, פנאה, אבל אני אתה... דובר יש לך דורת, אנחנו לא נורת. עלי, עלי, עלי. את רב בית הכנסת, הרב גור לוי, שמכבד את אליהו חזם בהכנסת ספר התורה החדש לבית הכנסת, וכן יהי רצון שיהיו מבורכים ונאמר אמן. ינוח אדוני לעולם. אמן. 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 אמ
והוא רחום יכפר עוון ולא ישליך, כי הוא בא להשיב הכל ולא להעיר את חמתו. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו, ברכו את אדוני המבורך. הרבה אנשים מסירות נפש שנוסעו נפשם על המקום הזה שהוא צפון תל אביב, יש הרבה יהודים להגיד לך לבויין ששלשום בי"ז באדר היה יום ההילולה שלו. הוא היה פעם בעיר גדולה ברומניה, שמה צ'רנוביץ, ומנהג אדמו"רי בית רוז'ין, הליכה בשולחן, עשו קידוש בפני הקהל. ובאו שמה, זאת הייתה עיר של הרבה השכלה, הרבה יהודים שהיו צריכים תיקונים גדולים. היו כאלה שבאו להשתתף בקידוש הזה כדי לחכות את האדמו"ר אחרי זה. לא התכוונו לשם שמיים. והוא ברוח קודשו ראה אותם. הוא אמר ככה: קידוש זה עדות שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים, את הארץ בשישה ימים, וביום השביעי שבת ויהי נפש. במקום שיש אנשים שלא רוצים להאמין בינתיים, שם צריך עדות יותר חזקה מאשר במקום שכולם מאמינים. להקים בית כנסת במקום כזה זה עדות כנגד המכחישים. ולא רק כנגד המכחישים, אלא בעזרת השם כל המכחישים יהפכו להיות שומרי תורה ומצוות. אמן. מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. לא אאריך, אני רוצה לומר איזה וורט ששייך לפרשת השבוע, מני שהספסמס אומר אותו. אתם יודעים, שבוע שעבר, סוף הפרשה סיפרה לנו את התהליך של שבעת ימי המילואים שקדמו ליום השמיני שהוא ראש חודש ניסן שבו הוקם המשכן. מה היה בשבעת ימי המילואים? לא אהרון הכהן שימש בכהונה. משה רבינו שימש בכהונה, מה הוא עשה? כל יום הוא הקים את המשכן, וכל יום הוא פירק אותו. אתם יודעים מה זה להקים משכן? יותר משלושת הבניינים האלה שעומדים פה. כמה זמן בונים אותם? אלא רש"י בפרשת פקודי כבר אומר שמשה רבינו אמר, בוא נראה איך אני אקים את זה, זה כבד, זה קשה. הוא אומר, אתה רק תרים את האצבע, אני יכול להקים את זה. שיש סייעתא דשמיא, קם המשכן כל יום ופורק כל יום. וככה שבעה ימים, ובמשך היום, מוישה רבינו הקריב קורבנות. מה יעשו הסמס? למה צריך היה מוישה רבינו כל יום להקים משכן, כל יום לפרק משכן, שבעה ימים, שבע פעמים? סתם זה לא, זה בא ללמד אותנו. מה זה בא ללמד אותנו לדורות? גם אחרי שמקימים משכן, גם אחרי שמתפרק משכן, למוחרת קם משכן חדש. לא לפחד לכל הדורות, אם חלילה המשכן פעם מתפרק, מקימים אותו מחדש. אנחנו מקווים שהמשכן הזה שהקימו פה מחדש, בעזר השם יסבוח, וכל הזכות התורה שהכנסתם היום פה, בזכות התפילות שמתקיימים פה, שיעורי תורה שמתקיימים פה, אלה ייתנו את הכוח שכל כלי יוצאו אלייך לא יצלוח. אמן. שאף אחד לא יוכל להפריע לכם. אמן. להמשיך לבנות מקום מקדש. זה המשכן, כל זמן שמס המקדוש, כל בית כנסת זה מקום מקדש. אם אתם זוכים להקים, אתם עושים מה שמשה רבינו עשה. יהיה השם בעזרכם.
נזכה כולנו יחד. להתברך כל הברכות שבעולם. בוא נחיה מזוירה וגולו שלמו, במהרה בימינו עומד. שלום למורנו ורבינו, האדמו"ר ממסלוי, שיחיה לאורך שנים טובים ארוכים. אנחנו מתכבדים לארח איתנו את הרב של צפון תל אביב, דיין מורה צדק של קוזוס, הרב אברהם אלפרין, שיחיה לאורך שנים טובים ארוכים. מוריי ורבותיי, נצא לנטילת ידיים, סעודת מצווה, הסעודה בהכשרו של הרב שלמה מחפוד, וכל הציבור מוזמן. חמש דקות שנסדר רגע את השולחנות וכולם יצאו ליטול ידיים, שלא יהיה בלאגן. ממש. אז בחמש דקות הללו ליטול ידיים והשולחנות יתפרו. אדם בצאתך בבואך, ברוך אתה בצאתך, ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך. ימים המלך עושים שנות ענות ובדור, ימים המלך עושים שנות ענות ובדור. רבי שלמה אמר שיחיה לאורך ימים טובים ארוכים. הרב הראשי לתל אביב יפו בינתיים, בכבוד ימשיך מורנו רבה של צפון תל אביב, הרב אברהם הלפרין, בכבוד. שם האדמו"ר מבעלז, זכר צדיק לברכה, אנחנו אומרים בתהילים, תפילה אומרים, וינועם השם אלוקינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננו. לכאורה צריך להבין מה זה כפל הלשון. וינועם השם אלוקינו עלינו, ומעשה ידינו עלינו. מה זה שוב, ומעשה ידינו כוננו. כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו. גם כאן אנחנו מוצאים, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, ויבוא משה לאהרון ולא נוהג, ויברכו את העם. הרבה פעמים יהודי מתפלל, כמו שהוא לומד תורה, מתפלל, עושה מצוות, לאחר שהוא גומר להתפלל, הוא מרגיש משהו חסר. זאת אומרת, אחרי שהוא מתפלל, מדברים פה יהודי שמתפלל באמת. לא מדברים שיהודי שרק מלמל בשפתיים, אלא באמת התפלל עם הכל, עם כל הכוונה, כל המחשבה, שמתפללים. ובאמת מתפללים בלב שלם, בלב נשבר. אומרים גם כן בשם צדיקים שאין דבר שלם כמו לב נשבר. הדבר השלם ביותר מה שיכול להיות זה לב נשבר. אותו יהודי שבאמת מתפלל בלב נשבר, בלב שלם, איך שנקרא לזה, ולאחר התפילה, אחרי שהוא מתפלל, הוא מרגיש משהו חסר בתפילה. זאת אומרת, הוא היה יכול לעשות עוד קצת להתפלל. כואב לו הלב, היה עוד קצת יותר להתכוון, עוד קצת יותר להעריך בתפילה, לכוון בתפילה. אותו דבר אחר הגימור, אותו דבר אחר עשיית מצווה. אחר שהוא הניח כבר ולהנה, נתן צדקה וכולי וכולי, עשה מצוות, נתן עולם, שאר הדברים, הוא מרגיש שהוא היה יכול לעשות קצת יותר. אומר על זה האדמו"ר מבעלז, את אותו שברון לב. מה שיש ליהודי באותו זמן, את זה הקדושות מצווה למעשה, וזה עוד יותר חשוב אצלו מאשר המעשה עצמו. כמו שכתוב, אומר על זה גם כן, הבוחר משירי זמולה, אז זה מלשון משירי זמולה. זאת אומרת, לאחר שהבן אדם יתפלל, אז משירי זמרה, באותם שיריים, באותו שברון לב שיש לו לאחר מכן, לאחר הקבלה, לאחר שהוא סיים, וזה עוד הקדוש ברוך הוא גובר. למה כשהתפילה עצמה הייתי יהודי, מדבר על הבטן, וכמו שאומרים, בסדר, התפללתי.
זה לא המעלה הגדולה. המעלה הגדולה שימון לב שיש לאחר מכן, וזה הקדוש ברוך הוא מוכר ומקרב ומצרף, וזה נעשה תפילה חדשה ותפילה עוד יותר גדולה מהתפילה עצמאות, דרך הצדיק לברכה. וינועם השם אלוקינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, היהודים היו פה בשלטון הלב, עשו משכן, ואין השראת השכינה. הקדוש ברוך הוא שהשם ישמור ויציל, לא משרה שכינתו, היו בשלטון לב. מכיוון שהם היו באותו שיכרון לב, ואיך שרש"י אומר, והיו ישראל נכלמים, ואומרים למשה, משה רבינו, כל הטורח שטרחנו שתשרה שכינה, זאת אומרת, שוב קיבלו את התורה, זה בימים של הכנה לפסח, שזה גם כן העניין של פסח, פסח, כמו שהרי הקדוש אומר, שמיום לפני החג זה כבר בוודאי, שזה חלק מהעניין של פסח, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שבזכות הכנסת התורה, הכנסת ספר התורה, ונקבלת עלינו את כל התורה, שחס ושלום, הספר התורה לא יישאר בארון, ושהשם יישאר לעצור שלא יוציאו אותו ושלא ילמדו אותו, שלא ילמדו בו, שהשם יעזור, שנזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, הבית כנסת בעזרת השם יהיה מקום תורה, משום שמאיר וזורח על כל הסביבה בעזרת השם, ושנזכה לגאולה השלמה, ונזכה לעמנו, אמן. ימים שבין פורים וראש חודש ניסן, וזה עומד אחר כך קודמנו, וגם הפרשה מתאימה, ויהי ביום השמיני. אומר רש"י שזה ראש חודש ניסן, שהיום הזה שמיני למילואים שבו הקימו את המשכן. המשכן הוקם, היו שבעת ימי המילואים שלפני ראש חודש ניסן, שכל יום הקימו ואחר כך פרקו את המשכן.